של טעימות כאלה ומי שמעניין אותו יותר הוא נשמח. ואני אשתף אתכם היום בעמדה האופטימית שלי, אופטימית משום ש... אז תתחילי מההתחלה, לא? אומנות אקולוגית, הרבה מהאומנות שלי היא אומנות בלתי נראית, נראה חלק מהדברים האלה, ואומנות שעוסקת בתיקון. ובשביל לעסוק בתיקון צריך להיות אדם מאוד מאוד אופטימי, שאומר שאנחנו תמיד חושבים שאפשר לעשות טוב יותר לעולם הזה. אז נתחיל מנחל בטון, פרויקט שהתחלתי ב-99 והקדשתי לו 3 שנים מחיי, ובעצם אני עדיין סביב זה, שיקום נחל כיצירת אומנות. מה שאתם רואים כאן זה קצת מעוות, אבל הנחל שהיה מזוהם במשך למעלה מ10 שנים, משפחות חוזרות ונשנות של אבק בטון, של מערבלי בטון שבאו עם האחוריים שלהם ושפכו אל הנחל, ובעצם לא צריך אמנית כדי לשקם נחלים, אז בואו נראה מה הערך המוסף של הפרויקט הזה. בעצם בניתי מודל, היום מלמדים את זה באוניברסיטאות בעולם, לשיקום נחלים ושיתוף המזהמים. איך אפשר לאתגר אותם כאשר אני באה מאומנות? זאת תחנת מנוחה לציפורים, כי בעצם פותרת גם בעיה אקולוגית, שפיכה של בטון שהגיע לאובי של משהו כמו הרבה, סליחה, ולמעשה התחנת מנוחה לציפורים, ועכשיו הגענו לסוף. אוקיי, ביי. מההתחלה. איך עושים מההתחלה? אבל אני חושב שיעזור לה, למה היא צריכה גם לדבר וגם להחליף את התמונות? ככה יש לי 3 ידיים. בעצם במקום שבו האמן מתחיל את היצירה שלו, באותו מקום יש בורות לאיסוף מי גשם, ובקו הפלטה של הצייר, כל 5 סנטימטר יש חורים לחלחול, וזאת עבודה חברתית בתקופה שהמונח הזה, אמנות קהילתית, אמנות חברתית בכלל עוד לא היה קיים. סדרת דגלי הבטון, יהיה מי שיקרא לזה פיסול נגיד, אבל אני קוראת לזה מכשולים, זו בעצם תוצאה של שיחות עם נהגי מערבלי הבטון והסדרנים ועובדי המחצבה כדי לבדוק איפה המקומות שהם הכי אוהבים לשפוך. הם באים עם האחוריים של המערבל, שופכים לתוך הנחל. יצרתי מפה עם קודים שבהם אני יכולה לשים את המכשולים שלי. זאת עבודה של שנה שנעשתה עם עובדי המחצבה, ואפשר לראות את ה... כדאי לרוץ לראות את זה, כי מי יודע כמה זמן זה עוד יישאר. בעצם אני קוראת להם דגים עם למד. הדגים, הדגלים האלה פונים אל הנחל ובעצם מתקשרים באמצעות השפה הוויזואלית עם נהגי המסעיות שחוזרים ובאים עם המסע שלהם, כדי לומר, רגע, רגע, יש פה משהו, בואו נקיים איזשהו דיאלוג על העניין הזה. שולחן הסעודה האחרונה, אני בעצם מראה כאן היילייט של 5 תחנות שיצרו את המסלול הראשון בארץ לתיירות אקולוגית באמצעות אמנות. שולחן הסעודה האחרונה שלי מורכב מאשפה שנאספה בנחל במשך 3 שנים, ובעצם האשפה מעידה על המזהם. יש פה גם את צה"ל, גם את עובדי המחצבה, גם חברת חשמל. ברגע השיא של קונצרט למערבלי בטון, שסיכם את 3 השנים האלה, הקהל מוזמן לחתום בבטון הרטוב בשולחן הסעודה האחרונה את חתימת ידו, כאמנה חברתית לשמירה על נחלים בישראל, והנחל הזה בפרט. אבל בעצם מה שהתחלתי לומר, שהשיקום הפיזי הוא רק קטע קטן, וזה מה שהממסד לא מבין. לשקם פיזית נחל ולגרף את הבטון שהיה שם במשך 10 שנים, זה רק ערוץ אחד, אבל בעצם אני עבדתי על 3 ערוצים. ואני טוענת שאומנות אקולוגית זוהי רפואה אלטרנטיבית לסביבה. זאת אומרת, מעניין אותי הסיבות למחלה של חברה שמזהמת את נחליה, אנחנו מדברים על מצב של... שנת 99, 99% מהנחלים בארץ מזוהמים, על פי דוח מבקר המדינה מאותה שנה. אז כאן אתם רואים, ככל שאני מתקדמת עם גירוף המלן, אבק הבטון מהנחל, כך גם האנרגיה הבריאה זורמת מחדש על ידי הרקדנית לתוך הנחל, ולמעשה
לאחר שהנחל כולו גורף, המוזה מחזירה, מתחילה לחזור למקום הבריא. זאת אומרת, אנחנו מדברים על שיקום פיזי, שיקום חברתי, של חברה שמזהמת את נחלה, ושיקום אנרגטי, של להפוך מקום דחוי למקום בריא. וקפצנו מיד לפרויקט אחר של 17 שנים מחיי. הספר נמצא פה על השולחן, ספר חדש של ספר אמנות הירוק הראשון בישראל, הוא גם מודפס על השפעה, ועכשיו התברר לי שסטימצקי מוכרים את זה במחיר מצחיק, אז כדאי לקנות מהם, פה בחנות. ולמעשה זה מורכב, זה עבודה שהיא מולטי-דיסציפלינרית, יש פה ספרייה של אלים, מיצב של 167 קופסאות, שהוא למעשה מאגר פחמן, כי אלים משמרים בתוך האלים והשורשים שלהם וחומרים האורגניים שנמצאים בקופסאות, בעצם את הפחמן לכל חייהם. ניתן לחשב את כמות הפחמן פה בספרייה, וסיפורים קצרים שכתבתי, הקמתי צוות רב תחומי של ביולוג, בוטנאי, אמן אנימציה ומעצב, ואני, ובעצם נסעתי יער נייד על הגב במשך מספר שנים, והצגתי ב-19 מקומות בעולם את הפרויקט הזה, כל פעם קיפלנו והחזרנו, זה דיטל מתוך העבודה, ובואו נראה למשל כמה קופסאות, מעין פיפ שואו כזה, שהקהל יכול לבוא, להלעל תרתי משמע בספרייה, רק שבמקום ספרים יש עלים. זה למשל מטע בננות שהוחלט לעקור אותו לתמיד. אז זה קיבל אצלי דרמה אחת גדולה, קופסה. קופסה מספר 79, הוחלט לעקור מטע בננות. קופסה מספר 4 נדמה לי, זה קופסה שבתוכה, בתוך כל קופסה יש את הסיפור, עץ אחד שנקרא שלא לצורך, אני עוקבת אחרי חייו ומותו של עץ, כמו שעוקבים אחרי חייו ומותו של אדם. אני טוענת שעצים היום זה הקתדרלות שלנו וצריך להתחיל להתייחס אליהם כאלה, ואני תוהה מי רואה חוץ ממני שעץ אחד נגרע מהעולם הזה. אני רוצה להקריא לכם, נסתי קטע קטן מקופסה, הקופסה הזאת זה בעצם התייחסות מקומית לשדה, שדה של אדם בשם זאב, סיפור אמיתי אגב, אבל כשאני מדברת על השדה של זאב אני למעשה מתייחסת לאובדן הנופים החקלאים בכלל. איש אחד, שאין לו הכל ויש לו חלום, קנה לעצמו שדה או קנה לשדה את עצמו. לא בשביל רווח, לא בשביל נדלן, לא בשביל ירושה, לא בשביל לשנות ואפילו לא בשביל לעשות. איש אחד קנה שדה בשביל לחלום. והוא בא אליו, ישן בשדה הוא שני לילות בשבוע לפחות, כשהוא שם הוא פשוט מתבונן. נהנו הענפים, לחש הקנים שמגדירים את גבול החלקה, הנחל המסתתר מאחורי הלחש, צקצוק הציקדות, ידעו את פרסות הסוסים. הוא מגדל את הזיתים במבטו. לוגם את הצמחים מהשדה וזריחות ירח מעליו. איש אחד חלם חלום, לשבת בשדה משלו, עם רוח משלו, ולחש משלו, רק לשם הישיבה בשדה. כמובן, ההקשרים ברורים, אדמה כנדלן או אדמה כערך פנימי. זה עוד מופע של ספריית העלים בתוך יער תעשייתי בדרום אנגליה. ועוד מופע של ספריית העלים באמצעות שיטה שפיתחנו להדפסה לחומרים שונים, זה בעצם הגדלה של מה שרואים בתוך הקופסאות והסיפורים, וקראתי את זה פרידה מסלמת הבטון, כסלמת בטון של אלתרמן, שכדאי אולי לשנות את המשוואה הזאת, שפיתוח שווה קדמה ולהוסיף מילים כמו שיקום ושימור, ואני שולטת בריתמוס הצפייה של הקהל, כדי שהם יוכלו לקרוא ולראות את העלים האלה, הם צריכים להסתובב סביב השולחן עם התופעה ש... אולי פרפורמנס כזה שמזכיר ממוריאל, לכן פרידה. אז זאת צלמת הבטון המפורסמת, והצד השני עבודה שהצגתי את ישראל בביאנלה בקוריאה. עיקרים שריקוד שעובר במשפחה במשך 3,000 שנה, ריקוד ההתנצלות לפני שהם יוצאים לחריש. 17 שנים של הליכות מצולמות ביער שהן חלק מהספר הזה, תוכלו להציץ אחר כך. דוגמה לאחת הצילומים, אחד הצילומים בעצם שיתוף פעולה נדיר של כמה, של שבריר שנייה בין רוח, לבין הקיק בסלע, לבין מחטי אורנים, שהובילו לדמות השוכבת, אותה דמות שוכבת שאנחנו מכירים את תולדות האמנות, עוד רגע תבוא רוח גדולה והיא כבר לא תהיה. אני משתמשת במונחים מעולם היערנות על מנת לתת שמות לעבודות שלי, זה למשל נקרא דילול, למרות שהחוצפנים עשו חיסוף. זאת עבודה שנקראת אדומים מול כחולים. הכחולים, הסימן של הכחול, השגתי את האפשרות שנוכל לסמן עצים שאנחנו קשורים אליהם במיוחד לפני הרצח, הגדול שנעשה ביער ליד הסטודיה שלי, והאדום זה הסימן של החוליות של היערנים לקרות את העץ, בסופו של דבר נקרתו גם האדומים וגם הכחולים. לא מספיק, אבל זה עבודה יותר מדיטטיבית, מדי פעם יש כרטיסים שקשורים באנרגיות של הטבע,
סבוטאז' ארט, אומנות החבלה. אני בעצם מתכוונת לזה שאני הולכת עם פלטה של צייר, וכדי להציל עצים שסומנו בכתום, אני מנסה להגיע לצבע המקורי של העץ, על מנת לגרוע את העץ הזה מהרשימה של העצים שנידונו לרצח. וכששום דבר לא עוזר, לא התואר השני שלי באומנות ומדיניות סביבתית, זה אגב עדיין התואר הראשון היחיד בארץ, שמקשר בין השניים, ושום דבר לא עוזר חוץ והמכתבים והידע בסוף, האומנות איכשהו עם החולשה שלה, בעצם מחוללת שינוי. לא יאומן, עובדה. כשבאמצע הקריטה הזמנתי רקדנית שכנה, יצאתי עם המצלמה, ותוך כדי שאני בוכה ומצלמת בשתי מצלמות ואומרת לה איזה כוריאוגרפיה אני רוצה שהיא תעשה, זה היה מוזר מדי והם הפסיקו את הקריטה. שיבה לאדמה, זיכרונות ילדותי, זה שולחן הכתיבה שלי מגיל 3 והכיסא, ואני, כדי להיפרד מילדותי, אני ממחישה תהליכים טבעיים שבלב הכי קוראים בטבע של התקלות וכליה, ושמה את הכלים, את הרעיתים האלה ביער, ואחת השנה אני מצלמת את ההתמוססות שלהם לאדמה, מעניקה משהו לתוך, מהזיכרון שלי לתוך הטבע בחזרה. ולסיום, אלה חלק מהדברים שאני עושה, אני רואה בפגישות שלי עם קהל, ההזמנה שלי לקחת קהל אליי לסטודיו וללכת איתם לאיבוד ביער, בעולם שהוא כולו מסומן ומשולט, אני רואה בזה חלק מיצירת האומנות שלי. אני נפגשת עם קהל, עושה מזמינה לשוטטות מודרכת, סדנאות והרצאות, ואתם מוזמנים. תודה רבה.